שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה חוזרים לתיאוריה ונכיר את המשפט המרכזי שבשבילו אנחנו צריכים דטרמיננטים בקורס שלנו. אז בואו נתחיל. הנה התיאוריה שנצטרך להשתמש, A מטריצה ריבועית כמובן, הדטרמיננט של A שווה dA, הדטרמיננטה של משולשת, עליונה או תחתונה שווה למכפלת אבר האלכסון, אפשר לחשב לפי שורה או עמודה כרצוננו, השפעת הפעולות האלמנטריות על הדטרמיננטה, ו dA של Alpha A שווה ל Alpha N A. עכשיו בואו נזכר, נראה את המשפט המרכזי שבשבילו אנחנו לומדים דטרמיננטים בקורס שלנו. בואו נזכר במשהו שכבר ראינו. זוכרים את הדוגמנית? דטרמיננטה 0. אבל אנחנו יודעים עוד משהו על הדוגמנית. כשמדרגים אותה לקנונית, אנחנו מקבלים 1, 0, מינוס 1, 0, 1, 2, -0, 0, 0, 0, אחרי דירוג שורת אפסים, לא שקולת שורות ל-i, זוכרים מה זה אומר? נכון, זה אומר שהשדורמנית לא הפיכה. רגע, אז יש לנו מצד אחד דטרמיננטה 0, מצד שני מטריצה לא הפיכה. האם זה במקרה? ממש לא, זה לא במקרה. והנה המשפט המרכזי שבשבילו אנחנו רוצים דטרמיננטים בקורס. A מטריצה ריבועית, A הפיכה, אם ורק אם. הדטרמיננטה של A שונה מ-0. במילים אחרות, אנחנו יכולים לקבוע האם A הפיכה או לא הפיכה, לפי הערך של הדטרמיננטה. 0 לא הפיכה, כל מספר אחר שהוא לא 0, המטריצה הפיכה. במילים אחרות, אפשר באמצעות דטרמיננטה להבחין בין מטריצה הפיכה ומטריצה לא הפיכה. מטריצה מדרגה מלאה, שזה אומר הפיכה, ומטריצה מדרגה לא מלאה. אם אנחנו רואים שדטרמיננטה של A שונה מ-0 אומר הפיכה, והפיכה אומר דרגה מלאה, אז דטרמיננטה שונה מ-0, דרגה מלאה, דטרמיננטה שווה ל-0, דרגה לא מלאה. רגע, אבל זה גם אומר שאני יכולה להבחין בין מטריצה ששקולת שורות ל-I ומטריצה שלא שקולת שורות ל-I, וכן הלאה, וכן הלאה, וכן הלאה. למעשה, כל השקולים אפשר להבחין בין מתקיים המשפט, לא מתקיים המשפט. נכון, היו לנו הרבה שקולים, אז בשביל מה אנחנו צריכים עוד שקול אחד? למה צריך את הדטרמיננטה? יש לנו כבר מלא אופציות לקבוע מתי מטריצה הפיכה ומתי היא לא הפיכה. אם כך, לקבוע ד... הפיכות באמצעות דטרמיננטה, יש לזה הרבה מאוד סיבות למה זה יותר נוח, והנה כמה מהם. כשמחשבים דטרמיננטה, יש יותר חופש פעולה. אני יכולה לעבוד גם עם עמודות וגם עם שורות, אבל כשמדרגים, רק עם שורות. אז הדטרמיננטה נותן לי קצת יותר חופש פעולה ומקל על החישובים. דבר נוסף, הדטרמיננטה מעבירה אותנו לעולם המספרים, מעולם המטריצות לעולם המספרים, ולעבוד עם מספרים אנחנו יודעים. וכאשר נרצה לקבוע הפיכות באמצעות דטרמיננטה, נוכל לפתור משוואה, נחשב דטרמיננטה, נקבל ביטוי מספרי. נשווה אותו לאפס, ולפתור משוואה ששווה לאפס הרבה יותר פשוט מאשר להתעסק עם דירוג מטריצות, או לקבוע דרגה. אם כך, זה המשפט שאנחנו רוצים להוכיח, A הפיכה אם ורק אם הדטרמיננטה של A שונה מ-0. ובואו נראה את ההוכחה. כבר ראינו הרי ש-A הפיכה אם ורק אם משקולת שורות למטריצת היחידה I. את זה אנחנו כבר רואים וכבר... ראינו והוכחנו. וזה קורה אם ורק אם לא מתאפסת אף שורה בדירוג. אם כך, בואו נחשב דטרמיננטה של A על ידי ביצוע פעולות אלמנטריות על השורות בלבד, לא נבצע אותן על העמודות. אתה אומר שאפשר לבצע גם על עמודות, אתה צודק, אבל בתיאוריה אנחנו לא נרצה לבצע פעולות על העמודות. למה? כי אז אם נעבוד רק עם השורות, נוכל להשתמש בתיאוריה של שקילות שורה, ואנחנו יודעים הרבה מאוד דברים על מטריצות שקולות שורה. אז נוכל להשתמש בידע שלנו על מטריצות שקולות שורה, אם נבחר לחשב דטרמיננטה רק על ידי ביצוע פעולות על השורות. זה שאפשר לעשות על עמודות, נכון, אבל לא נעשה, נבחר שלא לעשות. זהו, ואז אנחנו לא נעשה את הפעולות על העמודות ונשתמש בשקילות שורה. כל פעולה אלמנטרית על השורות תחייב הכפלת הדטרמיננטה בסקלר. זוכרים? הקנסות שלנו. מהו הסקלר שנכפול בו? זה ילך לפי הכללים הבאים. בואו נסתכל. אם אנחנו מבצעים פעולה פי על שורות הדטרמיננטה, זכרו, אנחנו עובדים עם דטרמיננטה, אנחנו לא מדרגים מראש. אם נבצע פעולה פי על שורות A, רק שורות, בלי עמודות, נקבל מטריצה B, ולכן נחשב, ניקח דט A, נעשה פעולה פי, ונצטרך לחשב דט B. זה יחייב את הכפלת הדטרמיננטה של A בסקלר אלפא. מהו הסקלר הזה? בואו נראה. הנה A שווה, עושים פעולה פי, מקבלים אלפא פעמים דט D,B. בואו נראה למה שווה אלפא. אלפא ייקבע לפי הפעולה פי שבחרנו לעשות. הנה אלפא. למה הוא שווה? אם עשינו פעולה מסוג ראשון, r,i מתחלף עם r,י, זכרו, רק שורות, אין פה עמודות. אז מה יהיה alpha? נכון, מינוס 1. ואם במקרה בחרנו לעשות פה את הפעולה, r,i מקבל בטא r,י, כשבטא שונה מ-0, הכפלת שורה בסקלר בטא, שחייב להיות שונה מ-0, למה יהיה שווה alpha? 1 חלקי בטא. כפלנו בבטא, מחלקים בבטא כדי לשמור על האיזון. ואם בחרנו לעשות את הפעולה RI מקבל RI ועוד בטא RJ, הפעם בטא יכול להיות כל דבר, אז כמובן שהסקלר הוא 1, כי זה לא משנה את הדטרמיננטה, כלומר, כפלנו ב-1. לכן, מבצעים פעולה ומתקנים, מבצעים פעולה ומתקנים. מהו התיקון? או מינוס 1, או 1, או 1 חלקי בטא, איזשהו מספר אחר. בואו נראה איך זה ייראה בחישוב הדטרמיננטה. ונדרג לקנונית C. למה? כי כשמדובר במטריצה קנונית, אנחנו כבר יודעים איך היא נראית. אם המטריצה הפיכה, הקנונית היא I, אם המטריצה היא לא הפיכה, יש איזושהי מטריצה קנונית עם שורת אפסים אחת לפחות. לכן עדיף לדון במטריצה הקנונית. לא חייבים, אבל בשביל ההוכחה זה מקל על ההסבר. אז אנחנו נבחר לחשב את דטי תוך ביצוע פעולות אלמנטריות, ביצוע תיקונים, עד שנקבל את המטריצה C. בואו נראה איך זה ייראה באופן כללי. הנה דט-A שווה, נעשה את הפעולה הראשונה, פי 1, נקבל α1 כפול דט של A1, כי זו מטריצה אחרת. אחר כך נבצע פעולה פי 2, אנחנו נקבל α1 כפול α2, כפול הדטרמיננט של המטריצה A2, שהתקבלה אחרי ביצוע שתי הפעולות. אחר כך נבצע פעולה שלישית וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אחרי הפעולה ה-K-1, מה אנחנו מקבלים? Alpha 1 כפול Alpha 2 כפול Alpha K-1 כפול D a K-1 ואז מגיעים לפעולה V K האחרונה. מה אנחנו מקבלים? Alpha 1 כפול Alpha 2 כפול Alpha K כפול המטריצה C, כי דירגנו לקנונית. ב-C מסיימים. את המספר הזה, Alpha 1 כפול Alpha 2 כפול Alpha K, נסמן בדלתא. ומה אנחנו יודעים על דלתא? שהוא שונה מ-0. למה? כי כל אחד מהאלפות האלה הוא או מינוס -1, 1 או 1 או 1 חלקי בטא ששונה מ-0. ולכן המספר הזה בסופו של דבר הוא איזשהו דלתא שונה מ-0. אז בואו נראה, מה קיבלנו בסוף? דט A שווה לדלתא דט C, כאשר דלתא מספר שונה מ-0, מאפס, והמטריצה C היא מטריצה קנונית. אלה ההכנות שלנו. עכשיו ניגש להוכיח את המשפט. רוצים לחשב דתי, אנחנו עדיין לא יודעים שום דבר. מדרגים עד לקנונית C. הדירוג הזה בדטרמיננטה מחייב אותנו לכפול בסקלר דלתא ששונה מ-0, ועכשיו בואו נוכיח את המשפט. כיוון ראשון. A הפיכה נתון, רוצים להוכיח שדת dt A שונה מ-0. אז אם A הפיכה, אנחנו כבר יודעים מהי הקנונית, כי אנחנו יודעים ש-A הפיכה היא ורק היא משקולת שורות ל-I, לכן C שווה ל-I. אם כך, נציב כאן C שווה ל-I, ומה אנחנו מקבלים? דת A שווה לדלתא דת C, אבל C שווה ל-I. נציב I, הדטרמיננט של I זה 1, דלתא כפול 1 שווה דלתא ששונה מ-0. הנה, A הפיכה, הדטרמיננט של A הוא דלתא ששונה מ-0. סיימנו את הכיוון הראשון. בואו נעבור לכיוון השני. בכיוון השני, אני יודעת שדט A שונה מ-0, אני רוצה להוכיח ש-A הפיכה. אז מה אנחנו יודעים? קיבלנו שהמספר הזה, דט A ששווה לדלתא דט C שונה מ-0. לכן, דט A, דלתא דט C, כשדלתא שונה מ-0. אבל רגע, אם דלתא שונה מ-0 ודט-A שונה מ-0, אז גם דת c שונה מ-0. כלומר, הדטרמיננטה של המטריצה הקנונית חייב להיות שונה מ-0. מה זה אומר? אם C היא מטריצה קנונית, בעלת דטרמיננטה שונה מ-0, היא מטריצה משולשת עליונה, כי זכרו שמטריצה ריבועית מדורגת, היא תמיד משולשת עליונה. לכן C מטריצה משולשת עליונה. אברי האלכסון שלה יהיו אחד עם מואפסים, כי היא קנונית, ומכפלת אברי האלכסון שונה מ-0. זה אומר שכל אברי האלכסון שונים מ-0. אז היא משולשת עליונה. שהמכפלת אברי האלכסון לא אפס, מה זה אומר? אין לנו אפסים באלכסון, ולכן זו מטריצה קנונית שכל אברי האלכסון שלהם אחדים. מטריצה קנונית, ריבועית, שכל אברי האלכסון הם אחדים, זו מטריצת היחידה. במילים אחרות, A שקולת שורות למטריצת היחידה, ולכן A הפיכה. זהו, C שווה ל-I ו-A הפיכה. וסיימנו להוכיח את המשפט. בואו נראה דוגמה שאנחנו רוצים לקבוע האם מטריצה היא הפיכה ולדרג לא יהיה כל כך פשוט. אז הנה המטריצה שלנו, A שווה למה שאתם רואים כאן. אני רוצה לדעת מתי A הפיכה, וכמו שנאמר פה, קשה לדרג. תארו לכם שהיינו צריכים לקבוע הפיכות על ידי דירוג ולבדוק מתי הדרגה יוצאת 4. זה היה ממש מסובך. מה נעשה? נעבור לעולם המספרים. נחשב דטרמיננטה. שם אפשר לפעול לפי שורות, עמודות וכן הלאה. אז בואו נחשב את הדטרמיננטה. ואנחנו רוצים שהמטריצה תהיה הפיכה, ולכן אנחנו רוצים לקבוע מתי הדטרמיננטה שונה מ-0. ושימו לב, למבנה, של המטריצה הנתונה. שתיים ועוד X, שתיים ועוד X, שתיים ועוד X, שתיים ועוד X. אותו מספר באלכסון. ומה יש מחוץ לאלכסון? אותו מספר. 3 מינוס 4X בכל מקום שזה מחוץ לאלכסון. זוכרים? אנחנו כבר ראינו את זה. אפילו ראינו את הדטרמיננטה ויש לנו נוסחה לחשב את זה. אז אפשר פשוט להציב בנוסחה או לחשב מחדש. בואו נניח שאנחנו לא זוכרים את הנוסחה, אז בואו נחשב את זה מחדש. אנחנו נעשה את הטריק של סכום האיברים בכל שורה זהה. זוכרים מה הטריק? לחבר לעמודה הראשונה את כל השאר ולחסר את השורה הראשונה משאר השורות. לאן שזה מוביל, זה מוביל. ופה, אם אתם זוכרים את הנוסחה, פשוט תציבו. אז בואו נעשה את החשבון, הנה עברנו ממטריצה לדטרמיננטה, מקווים עגולים לקווים ישרים. עכשיו, מותר לי לעבוד עם שורות ועמודות. אז הפעולה הראשונה כאמור, C1 מקבל C1 ועוד עד C4, מקבלים את סכום איברי השורה, סכום איברי שורה זה 11 פחות 11x, כל שאר העמודות לא נגענו, והעמודה הראשונה 11 פחות 11x. עכשיו, מכל שורה, חוץ מהראשונה, מחסרים את השורה הראשונה. לאן זה מוביל? זוכרים? שורה ראשונה לא נגענו, כל האיברים מתאפסים, ובאלכסון יש לי איבר אלכסון פחות איבר מחוץ לאלכסון. במקרה הזה מקבלים 5x פחות 1. זהו, אם כך למה שווה הדטרמיננטה? 11 פחות 11x כפול 5x מינוס 1 בחזקת n-1 מינוס שבמקרה שלנו זה 3. ורוצים מטריצה הפיכה? רוצים לקבוע מתי המספר הזה שונה מ-0. רגע, זה ממש פשוט, זה פולינום, אנחנו יודעים לקבוע את זה. המספר שונה מ-0, אם ורק אם x שונה מ-1 ומ-5. זהו, קיבלנו ש-a הפיכה לכל x שהוא לא 1 והוא לא 5. סיימנו לפתור את השאלה. הרבה יותר פשוט. לקבוע הפיכות באמצעות דטרמיננטה. ושימו לב, אם x שווה ל-1 ולחמישית, אני יודעת שהמטריצה שיושבת פה בפנים היא לא הפיכה. כלומר, הדרגה לא מלאה. אז מה הדרגה? את זה אני לא יודעת. דטרמיננטה מבחינה בין דרגה מלאה ולא מלאה. אם x הוא לא 1 ולא חמישית, הקנונית תהיה i. ואם זה אחד או חמישית, מה הקנונית? אני לא יודעת, כי דטרמיננט המבחינה בין קנונית שהיא I לקנונית שהיא לא I. ולכן אנחנו יודעים, הפיך, לא הפיך, אבל לצרכים שלנו זה יספיק, כי כשתהיה לנו מטריצה עם פרמטר שנרצה לקבוע אם היא הפיכה או לא, אנחנו נקבל פולינום שנצטרך להשוות לאפס, כלומר למצוא לו שורשים. ובעתיד המאוד קרוב, זו תהיה פעולה מאוד מאוד חשובה. זהו חברים, אני מקווה שהשתכנעתם למה אנחנו צריכים דטרמיננטים. נמשיך בשיעור הבא.